הנה סיטואציה שמוכרת לכל הנהגים באשר הם. אתם בדרך חזרה מאיפה שאתם הייתם. הדלק עוד מעט נגמר. אתם נוסעים עם מעט הדלק שנשאר לכם כדי למצוא תחנת דלק קרובה. ובסוף, אתם מוצאים אותה. בסוף הדרך. כי היא תמיד מחכה לכם שם. תחנת עודד פז. הכי בזזי בעולם. פצפצים חינם לרגל ההשקה.